אם לאו, אז אנחנו נמשיך בסדר הרגיל. כל מה שלומדים מכין אותנו לראש השנה. מה? הסעודות בראש השנה. משוחררת בכלל, לא? ראש השנה זה יום הדין. צריך לדעת, ראש השנה הוא יום הדין. וכמו שאומרים, אומרת המשנה, כל באי עולם עוברים לפניו כימי מרום, מראה מבארת, כימי מרום, זה כמו הצון ש... מוצאים אותם אחד אחד לעשר, או כבני בית חורון, במעלות בית חורון. כל פנים, כוונת המשנה להגיד שכל אחד ואחד הוא נידון בראש השנה. צריך להאמין בזה, שיש שכר ועונש, ויש השגחה בעולם, ויש יום מדהים. אבל אנחנו צריכים להבין את העומק של העניין. הזוהר אומר שהיום, ראש השנה, זה היום שהקדוש ברוך הוא בו משפיע שפע לעולם. וכיוון שהוא משפיע שפע לעולם, אז צריך לשבת ולדון כמה שפע, למי. כלומר, בעצם זה יום טוב, יום טוב. שהקדוש ברוך הוא, זה יום שהקדוש ברוך הוא מטיב. אבל יש מתח. כל אחד רוצה הרבה טוב, לא מעט טוב. ועל כן, זה יום הדין. זה יום החלוקה, יום החלטת הכללית והפרטית, על המדינות בו יאמר, ועל כל אחד ואחד. זה שזה יום הדין, זה הופך את זה, זה בעצם יום הופעת ריבונו של עולם, שיושב ודן ונותן לכל אחד ואחד. ולכן, אם אנחנו מסתכלים בנוסח של התפילה, אנחנו רואים שבתפילה יש גם מלכויות, גם זיכרונות וגם שופרות. זאת אומרת, זה יום שמלכותו של הקדוש ברוך הוא מתגלה על ידי שהוא דן. זה מאוד מאוד נסתר. הכסל יום חגינו, אנחנו לא רואים שום דבר מיוחד בעינינו. אנחנו יודעים, כך הוא הדבר, לפני ולפנים, בעומק העומקים, שם למעלה, למעלה, ברוחניות, אנחנו קוראים לזה למעלה, יכול להיות, זה לא... בתחום של מקום, זה משהו מעל מקום. יש המקור של בריאת העולם, ריבונו של עולם שהוא המקור, והוא כל שנה ושנה יש התחדשות של השפע. ולכן ביום הזה הוא זה יום שיש בו גם צד אחד של התרוממות גדולה מאוד של הופעת מלכותו של הקדוש ברוך הוא, וגם צד אחד של דין פרטי של כל אחד ואחד. וצריך להחזיק את שניהם ביחד. בנחמיה כתוב שזה יהיה צריך להיות יום שמחה, שלחו למנות איש לרעהו, ולא להיות בעצבות, אל תעצבו, היום יום טוב. אנחנו גם לובשים בגדים חדשים, אנחנו מאמינים שהדין יצא לטובה, אבל אנחנו צריכים גם לעשות השתדלות מצידנו שיתחדין לצירי טובה.
ובמבט גדול של אמונה, אנחנו רואים באמת שברוך השם הקדוש ברוך הוא מיטיב איתנו משנה לשנה לכלל ישראל וגם לכל הפרטים. הטוב השם הוא מלא. כשמסתכלים, כמה שמסתכלים במבט יותר גדול, רואים יותר את טוב השם. כמה שמסתכלים במבט יותר כאן ועכשיו, באופן המצומצם, לא רואים את טוב השם כמו ש, כמו שצריך, כמו ש, כמו שהוא מופיע. אז יכולים לראות את הבעייתיות ואת הקשיים ואת העיכובים. אבל אם אתה מתרומם למבט גדול ואתה מסתכל, מסתכל על ריבונו של עולם, אלוקי עולם, שכל הזמן הוא מחיה את כל העולם כולו. לא עולם אחד, עולמות רבים. אנחנו נסתפק במה שאנחנו פוגשים ממש. עולם גדול, מיליארדים של אנשים, טריליארדים, הרבה טריליארדים של בעלי חיים. וכל הבריאה הזאת, ריבונו של עולם, כל הזמן משגיח עליה, ומטפל ורואה הכל. לנו זה קשה להבין איך הוא יכול להספיק את הכל, אבל הוא, זה קטן עליו, כל מה שאנחנו מתפעלים מאוד, זה עליו קטן מאוד מאוד, בכלל, כמו שחז"ל, שהקדוש ברוך הוא ברא את עולמו בהי, בהי, הוא ברא את העולם הזה. זאת אומרת, האות הכי קלה לביטוי, אין אות יותר קלה לביטוי מהי. לא צריכים להפעיל את השיניים, לא את הלשון, לא את השפתיים. זה לבטא, והריף אומר את זה במסנדרין, לבטא את הגודל של התועלת של הקדוש ברוך הוא, שבקלי קלי קלות הוא ברא את כל עולמו. זה לא בשביל אומן. כי הוא למעלה מכל גבול, וכל הגבולות הם הכי גדולים, הגבולות הכי גדולים הם כלום לעומת הבלתי גבולי. אנחנו לא מבינים את זה, אבל זה כאן. אז כשמסתכלים על כל העולם כולו, ורואים את מלכותו של הקדוש ברוך הוא, ונקבע יום מיוחד לתת ביטוי לזה, היום שהוא בעצם יום שבה נברא אדם. יום שהתגלתה מלכותו בעולם. כי קודם שנברא אדם, אז הייתה מלכותו, אבל לא אף אחד לא ידע את זה. ברגע שנברא אדם, אז, והוא מכיר את ריבונו של עולם, את העולם וריבונו של עולם, אז הופיע בעצם מלכות השם בעולם. והיא מתחדשת בכל שנה ושנה, באותו היום שבו נברא העולם. אז יש באמת קצת מחלוקת מתי נברא העולם, אבל אז יש בזה שתי בחינות, כמו שאומר התוספות. זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון, זאת אומרת שאנחנו פוסקים כרבי אלעזר, ורבי יהושע אומר שבקפה באדר נברא העולם, ואדם נולד בראש חודש ניסן. שניהם צודקים. יש בכוח ויש בפועל. כלומר, בפועל העולם נברא בניסן, אבל עלה במחשבה, זה כבר התחלה של מציאות רוחנית, עלה במחשבה לברותו ביום הזה. אז התחיל ההופעה של המציאות, ועלה במחשבה כאילו התהליך הזה שבהם, ועניינו שהיא באה אחרי שישה ימים, אדם נברא. אז זה יום, יום מיוחד, יום ש... המלאכת הקדוש ברוך הוא. וכיוון שהוא יושב במלכותו ונותן מחדש קיום לעולם, מחדש בטובו בכל שנה ושנה את, את בריאתו של העולם, כאילו העולם מתחדש בבריאה, אז גם צריכים להזכיר שיני לזיכרוננו לפניו לטובה. על המדינות בו יאמר, ועל כל אחד ואחד, ואנחנו צריכים לדעת שזה גם יום מדהים. אז זה צריך להיות שמחה עם כובד ראש. שמחה עם, לא קלות ראש חס וחלילה. שמחה מפני שאנחנו בניו, בחיריו, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, אנחנו חושבים שהוא רוצה את טובתנו,
אף על פי שהוא צריך לדון אותנו, אבל הוא רוצה לדון אותה לתואר. הוא כמו אבא שצריך לדון את בנו, והוא מחפש את כל התירוצים איך לטות את את הדין לטובה. ואנחנו צריכים להיות מאמינים שאנחנו מאוד משתדלים. כל תלמידי הישיבה מאוד משתדלים. כל האנשים שמאמינים מאוד מאוד משתדלים לעשות את רצונו של הקדוש ברוך הוא. ולא רק משתדלים, גם יש לזה תוצאות. הרצון הוא רב, והמעשים גם כן רבים. ולכן אנחנו מלאי ביטחון שהוא ידון אותנו לטובה. אבל עם מתח קטן, עם בכל זאת עם מתח, כי כמה לטובה אפשר לקבל הרבה טובה, אפשר לקבל פחות טובה, אז צריך באמת להתרפס לפניו ולבקש, אבל ביום הדין זה לא יום של בקשות פרטיות. אין בתפילת בקשות פרטיות, ביום הדין לעשות מה להשתדל לצאת מהפרטיות ולהודות לקדוש ברוך הוא, לשבח את הקדוש ברוך הוא, להמליך את הקדוש ברוך הוא, ולזכור, שזה, להזכיר את עצמנו לפניו, וכמו שהוא ציווה אותנו בשופר, ומלאי תקווה אנחנו, מלאי תקווה שהכל יהיה לטובה. אז לא, חס וחלילה לא, כמו שאמרתי, כן שמחה, זה כתוב בפסוקים, בנחמיה, זה יום טוב, כי כל יום טוב לא כתוב כאן, ושמחת בחגיך כמו בשאר הימים, אז זה שמחה מסוג אחר, זה שמחה יותר פנימית, יותר מרוממת, אבל שמחה מהולה ברצינות. בעיקר אנחנו צריכים להשתדל ביום הזה להרבות הרבה זכויות. המתח שרואים אותו כבר באוויר של התקרבות ראש השנה, לפעמים הוא גורם לאיזה אדרבה, מתוך שיש מתח, אז אדם לא מצליח לעשות את הדברים הפשוטים, הוא מחפש משהו גדול, משהו כללי, משהו יותר, וצריך לקחת את זה ולכוון את זה לכמה שאנחנו יכולים יותר להרבות מצוות, והעיקר בין אדם לחברו. בין אדם לחברו זה הבסיס של הכל. זה רצונו של הקדוש ברוך. זה בין אדם למקום. בין אדם לחברו זה בין אדם למקום. לראות איך אנחנו מרבים אהבה אחד לשני, מוחלים אם יש למישהו, קפד על מישהו, לדעת למחול. זה פטנט מצוין לבוא ליום הדין עם, מחילה והתרוממות של שיחה, כי הקדוש ברוך הוא נוהג מידה כנגד מידה. זה נכון גם באופן אמיתי, שאדם יהיה, זה גם בריא. אדם שמוכל, זה מבטא גדלות. גדלות של, שאני מתרומם מעל הקטנות. ובכלל, כשאדם מסתכל באופן גדול על, על המעשים של, של השני שהוא חושב שפגעו בו, שמצירים לו וכדומה, אז אם מסתכלים באופן עמוק, לפעמים במקום לכעוס, מרחמים. מפני שמי שמציק, הוא לא טוב לו. אז אז אתה נראה לך שאתה סובל ממנה, אבל בעצם זה בא מזה שלא קשה. אז אנחנו צריכים עדיין למחול. נתעלה בין אדם לחברו, וככה וגם בין אדם למקום, כמובן, ומתוך ביטחון של ריבונו של ידון את אותנו, ואנחנו לא לבד, צריכים לדון את כל עם ישראל, כי כולנו תלויים אחד בשני. ידון אותנו ואת כל ישראל לטובה ולברכה, בעזרת השם יתברך. כך אנחנו מצפים וכך אנחנו מקווים.